חברים, אחר צהריים טובים, ערב טוב בעצם כבר. אני רוצה לעשות שידור כרגע בנושא מאוד מעניין, אז ערב טוב לכולם. רוצים לעשות שידור בנושא מאוד מעניין, וזה כמובן רק קצה הקרחון, זה נושא שאפשר להאריך בו שעות על גבי שעות ולהביא את כל המקורות וכולי, אבל זה בנוגע לעניין של היחסים האמיתיים בין היהדות לבין ההתפתחות הכלל אנושית שאנחנו רואים גם בדורותינו, שלא היה לזה אח ורע, של ההתפתחות הטכנולוגית והמדעית שאנחנו רואים בדורות האחרונים. זאת אומרת, מי שיסתכל על 100 השנים האחרונות ויראה ללא כל פקפוק שקרו דברים שהאנושות האיצה את קצב ההתפתחות שלה באופן שפשוט חסר תקדים. אם תשים לב מה קרה נגיד במאה השנים האחרונות קרו דברים פשוט מופלאים, ממש כמעט בבת אחת האנושות צמחה מיחסית טכנולוגיה לא כל כך מתקדמת לצעדי ענק, התפתחות הטלפון והרדיו והרכבים הממונעים והרכבות, המטוסים, המחשבים, האינטרנט וכולי וכולי וכולי. דברים פשוט צמחו בקצב מסחרר במאה ומשהו שנה האחרונות. תחשוב, אפילו אם נשווה לדורות של הסבים שלנו. הסבים שלנו מבחינתם, כשהם היו לפני, לא יודע מה, בוא נניח 80 שנה, מבחינתם, כשהביאו לעיירות שלהם רדיו, זה החידוש, זה היה ימות המשיח, כן? ועל אחת כמה וכמה, אם אתה משווה אותם לדורות שלנו, אפילו הדור של הילדים שלנו, ביחס למה שהיה לנו, הם מסתכלים עלינו כמו דינוזאורים. וזה לא היה דבר כזה כל כך לאורך ההיסטוריה. זאת אומרת, נגיד לפני 500 שנה, לא היה כאלה פערים טכנולוגיים בין דור לדור, כן? הדור שהיה לפני 500 שנה, האבות והילדים והסבים והסבים של הסבים פחות או יותר גדלו לתוך אותו עולם. העולם לא השתנה כל כך בקצב כל כך מסחרר. ומה שקורה זה שהרבה אנשים מהמון עם, הם חושבים בצורה מאוד מאוד לא נכונה שההתפתחות הטכנולוגית הזאת היא כביכול נוגדת את התורה. כן? יש מין מחלוקת כזאת, מין built in איזושהי יריבות שהמון עם תופסים בין הדת לבין הטכנולוגיה. האם הדבר הזה הוא נכון? התשובה היא לא. ההפך הוא הנכון. והיהדות לא רק שהיא לא מתנגדת, היהדות האמיתית, הדת האמיתית, לא רק שהיא לא מתנגדת להתפתחויות המדעיות והטכנולוגיות האמיתיות, ומדע אנחנו מדברים כמובן על מדע אמיתי, אנחנו לא מדברים על פסאודו-מדע, אנחנו לא מדברים על מה שקורה כרגע בעולם עם כל מיני רעיונות פסאודו-מדעיים שמשתלטים ומציגים את עצמם כמדע. דרך אגב, איך חלק מהעובדה שהרעיונות הפסאודו-מדעיים האלה יכולים לפרוח, כמו נגיד הרפואה החדשה שמוצאים לנו כאן עם סגרים ועם כל הדיקטטורה וכו', זה יכול לפרוח בגלל שרוב העם הם אידיוטות. הם לא יודעים להבדיל בין המארצות, הם לא יודעים להבדיל בין מדע אמיתי למדע לא אמיתי. וזה חלק מזה, כתוצאה מהוואקום שנוצר על ידי זה, שרוב האנשים נמנעים מהשכלה נורמלית ומתוגנת, בגלל כל המלחמת גוג ומגוג הזאת, בין הרבנות לבין הממסד המדעי האקדמי וכו', והרבנות, אליבא דאמת, מנוהלת על ידי אנשים שלא מבינים את רוח היהדות באמת. אוקיי? עכשיו, מה שאני רוצה להראות לכם פה זה כמה דברים די מדהימים. שוב, אני מראה מקורות ככה חלקיים יחסית, זה לא כל ה... היה מתאים להעריך פה עוד הרבה הרבה מאוד, אבל אני רק רוצה להראות ככה באופן מדגמי כמה ציטוטים להראות את זה, וזה דברים די מדהימים. אז יש פה מדרש הנעלם מהזוהר. מדרש הנעלם מהזוהר החדש. עכשיו, כידוע, בזוהר יש כמה חלקים.
המדרש הנעלם, המדרש הנעלם זה כמובן אחד החלקים בוא נגיד העמוקים ביותר שבזוהר, כן? עכשיו אנשים מצפים, הם שומעים מדרש הנעלם, הם מצפים למצוא שם, אתה יודע, מיסטיקה, ומצפים למצוא שם מלאכים, מלאכים, כל המלאכים יש בשמיים וכולי וכולי. מלאכים. והדבר המדהים הוא, ואנחנו עשינו גם שידור קודם ממדרש הנעלם, שדווקא, דווקא במדרש הנעלם, אתה מוצא דברים שהם באופן מדהים, down to earth, ממש הכי מעוגנים בקרקע שיכול להיות. למשל עשינו שידור בנוגע לזה שבמדרש הנעלם כתוב על חשיבות ערך העבודה. כן. כן? אז זה המשך של זה, המשך של אותו מדרש הנעלם. יפה. יש פה דברים מאוד מאוד עמוקים במדרש הנעלם הזה, במובן שהם מאוד מאוד down to earth. ואתה פשוט קורא את זה, וזה פשוט... מי אם לא עזור הקדוש לא יש את הסמכות להגיד להגיד מה באמת התורה מדברת בנושאים האלה. כן. אז בוא נראה. בוא נקרא פה מהזוהר במידה שלנו, נראה שאנחנו פחות או יותר מבינים את רוח הדברים, ואז נקבל אימות לכך שהדברים הם באמת כפי שהם מובנים כאן, מבעל הסולם בעצמו. אוקיי, אז תשים לב, יש פה עוד... אני מתחיל פשוט לקרוא בשין ט"ו, זה די מעניין כי החלק הזה של הזוהר הוא בעברית, כן? הוא לא בארמית חלק, הוא פשוט בעברית. עוד שין ט"ו, ואומנם כי הכל התברך, ברא את האדם, שהוא נקרא עולם התחתון, כנגד עולם העליון הגדול, ונתן בו קיום הנפש, המגיע, המניע לגוף כולו. ועל כן הבדילו מכל הנבראים אשר למטה, ובמה האדם מובדל מיתר הנבראים, מפני זאת הנפש. וזוהי נפש המדברת. עוד שין ט"ז, שאל רבי יהודה לרבי דוסתאי, הנפש אשר באדם הנקראת שכלית, איזהו נפשי ואיזהו מקומה. אמר לי, על ידעת כי אדם ברא אותו המקום מתברך שבשמו, וכאשר הוא גדל ורואה ענייני העולם, ומביט בליבו, הוא בעצמו מריח הנפש הזאת. זאת אומרת שיש לבן אדם נפש מדברת, ויש לאדם נפש שכלית. ואיך גדלה הנפש השכלית של האדם? היא גדלה על ידי זה שהאדם נמצא בעולמנו, בעולם שברא בורא עולם, הוא מסתכל מסביבו, הוא מסתכל מסביבו, ומנסה להבין את העולם. ודרך הניסיון של האדם להבין את העולם, הוא גדל, גדלה הנפש השכלית של האדם. כי הוא אל והוא מביט ורואה נפלאות הבורא, וחידוש העולם, וזרוע חמורות ערב ובוקר, וכי כל העולם כולו תלוי בכוחו התברך, הוא משתדל בעצמו לחקור ולהשיג השגה קדושה וברא. ואז יש לו נפש השכלית. יפה. מפני שהוא משכיל לדעת לחקור בחוכמה. עכשיו, על איזה חוכמה הזו הקדוש מדבר פה? השכלית. נכון. זרות השכל! זה מה שהם אומרים, החכמים האלה. אז אתה מבין שהם מהתחילים את כל הסדרים. אז זוהר הקדוש אומר פה, הוא לא מדבר פה על השגת, על השגת התורה. כן. הוא מדבר פה על, על, על חקירה מדעית. כן. והוא אומר שאדרבה זה מצווה רוחנית, שאדם ככל שהוא חוקר יותר את פעולת הטבע ואת נפלאות הבורא, דרך פעולת הטבע, דרך חוכמת הטבע של עצמה, הדבר הזה מגדל בו כוח רוחני שנקרא הנפש השכלית שלו. כלומר, המדע האמיתי, המדע שעוסק באמת בניסיון להבין את חוקי הטבע, הוא עניין רוחני אמיתי. דרך אגב, הרב, עכשיו אני נזכר שהרב יושנזון גם אומר דבר מעין זה. הרב יושנזון אומר דבר מעין זה בספרו מושגי שווה והאמת, וחבל מאוד, אולי גם את זה ננסה למצוא. רב איזנשטיין כותב. כן, אני כבר אגיד מה כותב הרב איזנשטיין. אבל אתה רואה פה דבר מאוד מעניין, שחקירה מדעית נחשבת לפי הזוהר הקדוש. מצווה. מצווה. כן. שמגדלת את הרוחניות של האדם. בוא נמצא את זה מהרב איזנשטיין, אני אנסה שנייה למצוא את זה.
זה ייקח... כמובן שמשהו שמביא לידי דבקות גם, אתה יודע, לא משהו ש... נכון, ודרך אגב, זה גם מאוד דומה למה שאומר הרמב״ם בתחילת המשנה תורה, ממש הסעיפים הראשונים של משנה תורה, אתה יודע, בוא נביא קודם את הסעיפים הראשונים של משנה תורה, זה פשוט, ברגע שלומדים, אז מתחילים לבוא המקורות, זה ספונטני, כן? כן. איך כתוב בתחילת המשנה תורה? יסוד היסוד, היסודות ועמוד החוכמות, לידע שיש שם מצוי ראשון, והוא ממציא כל נמצא, וכל הנמצאים משמיים ובארץ ומה שביניהם לא נמצאו אלא מעמיתת הימצאו. ואז הוא כותב עוד, שנייה, וידעת הדבר הזה מצוות עשה שנאמר אני אוכל שם אלוקיך. זאת אומרת, לדעת את הטבע כאילו. לדעת דרך המציאות עצמה, זה אחד מהיסודות של הרמב״ם, הרמב״ם ממש מבסס על זה את המשנה תורה. שאחד מהמצווה הראשונה, זה קודם כל לדעת שיש בורא, ולדעת אותו מתוך המציאות מעצמה. כן? ויש פה הרבה מה... כמו אברהם אבינו. כן, כן, כן. והעניין הזה הוא עניין מאוד מאוד יסודי, עוד לפני, זאת אומרת, עוד לפני שבכלל אדם מתחיל לעסוק בתורה ומצוות, עליו להגיע למסקנה שיש בורא מתוך המציאות מעצמה. מתוך המציאות, כן. מתוך המציאות מעצמה. עכשיו רק שנייה אחת, בואו ננסה בכל זאת לאתר את מה שאומר הרב ישעז, כי זה מאוד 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 מעניין. הוא מסביר בנוגע למילה תורה. אני אנסה שנייה. מסגר שעה והאמת, אני אנסה לפתוח את זה דרך האינטרנט, אז אני יכול לעשות חיפוש, לאתר את המילים. אם זה ייקח יותר מדי זמן, אז נעבור הלאה. אגב, זה גם אמרו, מלא הארץ דעת השם גם, בערך. כן, אבל העניין הוא, שאנשים מפרשים את זה, הם מפרשים את זה על חוכמת התורה. זאת אומרת, כן. תמיד כשיש מין פירושים כאלה, דעה ודעת וכו', תמיד מפרשים את זה עקרונית על חוכמת התורה, ומנסים להפקיע את הפירוש מהדבר שאנחנו רואים כאן, שזה מדבר שגם בחוכמת הטבע עצמה, יש עניין רוחני. אז רק שנייה אחת, אני אנסה למצוא את זה. רק שנייה. תורה והמצווה, תורה... לא, זה משהו מאוד מסוים. הנה. רבים טועים, אז יש פה פרק למדלת, אני חושב שזה מה שהתכוונתי, אבל זה קרוב לזה. פרק למדלת הוא מסביר מושגים. הספר הזה, מושגי שעה ואמת, זה ספר שבו הרב מסביר מושגים שאומר שהעם מבינים אותם בצורה פשטנית ולפעמים לא מבינים אותם במלואה. אז הוא אומר, למשל המילים תורה ודת. אז הוא אומר, רבים טועים במושג שני הדברים האלה, התורה והדת. רליג'ן, מה שקוראים רליג'ן באנגלית. לחשוב אותם לדבר אחד כמעט. כי אינם יכולים להשיג תורה בלתי דת, גם לא דת בלתי תורה. ואינם יודעים שהם כמעט דברים סותרים גם בטבע הלשון. כי הוא אומר כי תורה עניינה לימוד והוראה לאמור דבר הנופל תחת חוקי ההיגיון. לאמור כי ההיגיון כולל אותה. וכל אשר אינו נכלל תוך ההיגיון איננו תורה. אך לא כן במושג דעת. יש פה מקום שאומר בפירוש ש... אתה יודע מה, אולי נוכל למצוא את זה בצורה אחרת. רק שנייה אחת, אם זה באמת ייקח קצת יותר מדי זמן, אז אנחנו נמשיך פשוט הלאה. רק שנייה אחת. אחת. או, הנה, ת,
תקשיב דבר מדהים, הנה זה חידוש מדהים, מדהים של הרב ירושלים, ואני רואה שבאמת הגענו לפרק הנכון, פרק מ"ד, אבל אין צריך ללמוד את זה באורכן. אז אומר, הרב מסביר, הרי כתוב בתורה, שהקדוש ברוך הוא ברא את, הסתכל בתורה וברא את העולם. כן. נכון? אבל מה הכוונה? מה, הוא הסתכל על הלכות ציצית ותפילין ושבת, ואז ברא את העולם. זה הכוונה? אז הוא מסביר שמה שחזר מתכוונים, שמסתכל בתורה, הוא אומר, זה לא התורה כמו שאנחנו תופסים בפשט. תקשיב טוב מה הוא אומר. הוא אומר שחזר השתמשו במילה תורה בשם מושאל, אבל הם התכוונו... בשם לה... מה? מושאל? שם מושאל. אוקיי. אבל הם התכוונו למדע. זאת אומרת, מה שכתוב שהקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם, הכוונה לחוקי הטבע, שהם גם תורה. תקשיב טוב מה הוא כותב. דרך חז"ל, לקרוא גם את החוכמה המופשטת, מה שאנחנו קוראים באנגלית abstract, abstract science, זאת אומרת, למשל מתמטיקה זה חוכמה אבסטרקטית. אז חז"ל קראו בשם כללי לכל החוכמה האבסטרקטית המופשטת בשם תורה. לא רק לתורה כמו שהיא אצלנו, התורה של ההלכה וכו'. תבין, זה חידוש מטורף. הוא אומר שמה שכתוב בחז"ל על שהקדוש ברוך הוא הסתכל בעולם בתורה ברא את העולם, הכוונה היא לא לתורה כמו שהוא חוקי הטבע. חוקי הטבע, שהם תורתו של בורא עולם, שעל בסיס הזה הוא בלה את הבלופרינט, את התבנית של העולם. הוא אומר וכולי, ודרך חז"ל לקרוא גם את החוכמה המופשטת בשם תורה וכולי, והעתקתי כל הקפיטל למען ייראה לעין, כי מהחוכמה המופשטה הכתוב מדבר. וחז"ל הסתירו זה בלשון תורה. אז הוא אומר, בזמן שנכתבה הגמרא, העם עוד לא היה מוכשר להבין שיש את חוכמת המדע. לא היה מוכשר לכך, זה לא כמו הדור שלנו. אני יכול להסביר להם, יש חוקי פיזיקה, יש חוקי מתמטיקה, יש כל הדברים האלה. אז אמרו להם, תורה. קראו לזה בשם כולל תורה. הבנתי. הבנת? כן. אבל הכוונה היא לחוקי הטבע. זאת אומרת, לא רק שחוקי הטבע לא סותרים את התורה, חז"ל הקשיבו איתם כחלק מהתורה. ואתה רואה את זה, אתה רואה את זה כאן, מהזוהר גם. חזק. זה דברים מדהימים. כן. תקשיב, תקשיב עוד. אני אומר, עוד שין תצאי. עוד שין יוצא. רבי עזריה אומר, הנפש מקומה בלב, היא מניעה לכל הגוף. והיא מונחת באמצע הגוף, הוא מהירה לכל הגוף. כאשר ניתן השמש בחצי השמיים. והגוף מתקיים בנפש, והנפש באוויר, והאוויר בבורא, והבורא יתברך סובב כל העולמות בכוחו, שנאמר, אני עשיתי ואני אשא ואני אשמול. אוקיי, זה עניין, כן, מעבר, ועכשיו הוא עובר לנקודה אחרת. שגם אותה כדאי לציין, זה יחסית נוגע לענייננו, ואני כבר אסביר, זה נוגע גם לעניינים קצת יותר רחבים, אבל מאוד מאוד חשובים, לגבי הבנת היהדות. עוד שני נדחה. רבי יהודה אומר, למה הסתיר הקדוש ברוך הוא בריאת שמיים והארץ תחילה? אז זה מה שהיה פה קושיה. אנחנו יודעים איך מתחיל הסיפור בראשית. בריאת השמיים והארץ וכו'. אבל כשאנחנו לומדים קבלה, אנחנו יודעים שיש דברים לפני זה, שלא מוזכרים. יש אפילו זה במדרשים, היו מלאכים קודם, כל מיני דברים, בעולמות וכל מיני וכו' וכו'. אין סוף. כן, איפה זה? זה שאלה, למה זה לא מוזכר כל הדברים האלה בתורה? כן. ועל כיסא הכבוד והמלאכים נבראו תחילה. ואנחנו כבר נגיע שהקושייה הזאת לכאורה נראית קושייה תיאולוגית. כן. אבל אנחנו נראה שיש פה דבר, דברים מאוד מאוד עמוקים שצריך להבין מהקושייה. אלא כדי שלא יערער אדם הדברים הסתומים מעין ואשר לא גילה בראש. זאת אומרת, מה שהזוהר החדש אומר לנו, שתדע שהתורה, בניגוד למה שאנשים חושבים, שמתחיל בראשית, מה? קדוש ברוך הוא לא נכתב שם הכל בתורה. יש דברים שהתורה בכוונה תחילה השאירה כי האנושות עוד לא הייתה מפותחת מספיק בשביל לדעת אותה. אבל אנחנו נותנים להם כרגע את מה שהם צריכים. הבנת? זאת אומרת, בניגוד למה שחושבים מהעולם, שהתורה מתחילה במין מפץ גדול כזה, ולפני בראשית לא היה שום דבר וכו', וזה גם מכיל את כל האינפורמציה שאדם צריך לדעת על מבנה העולם, אז זה אומר, זה לא ככה. זה פשוט לא ככה. התורה נותנת אינפורמציה חלקית. חלקית, ולפעמים לא רק חלקית, אלא פשוט לא מלאה. כן, בגלל זה יש מדרשים. כן, אבל זה לא רק מדרשים, זה הרבה יותר עמוק מזה. כי בעצם הזוהר אומר לנו שהתורה שניתנה ככתבה, כפי שאנחנו מכירים אותה, ניתנה לפי המדרגה
של האנשים המינימלית ביותר והבסיסית ביותר, וגם לפי מצב הדור שהיה לפני אלפי שנים, יחסית מוגבלת. וככל שהאנושות מתפתחת, ההבנה שלהם בתורה מתקדמת. וכשאנחנו מבינים תורה, אנחנו מבינים גם כולל מדעי הטבע. הבנת? זאת אומרת, התורה הסתירה שני דברים מהעולם. זאת אומרת, לא הסתירה. כמו ילד בגן. אתה לוקח ילד בגן, אתה מספר לו סיפורי התורה. אתה אומר לו, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים וכו'. וזה החילונים חושבים, על החילונים יש המון קטרוג על זה, כמו רואים, אנחנו יודעים שהעולם לא נברא, אנחנו לא בגן ילדים. הם חושבים שהתורה היא לא רלוונטית. אני לא מסוגל להבין שכשאתה לוקח ילד, נגיד בגן ילדים, מצד אחד, כשאתה מלמד אותו את התורה, אתה אומר, אברהם אבינו, הלך מפה לפה, והיה מצאת מצרים וכו'. אתה לא בא מלמד אותו תורת היחסות של איינשטיין, ואתה גם לא בא מלמד אותו קבלה. אותו דבר, כשעם ישראל קיבל את התורה, הוא היה כמו ילד פעוט בגן ילדים. אז התורה ניתנה במתכונת הזאת, כמו הסיפור שאנחנו מספרים לילדים. זה לא אומר שהתורה לא מתפתחת יחד עם הנפיד ויחד עם עם ישראל. זו הטעות הגדולה של החרדים, שהם לא מסוגלים להבין את זה. ואנשים, ולא רק החרדים, אלא כל הכתות לאורך ההיסטוריה, הם לא מסוגלים להבין את זה שהתורה מתפתחת. התורה מתפתחת עם הזמן, לכן אנשים אומרים, יש אנשים שאומרים, הגמרא זה חידוש, אז מאיפה זה הגיע? אנחנו לא יודעים איזה זה הגיע, זה לא כתוב בתורה שבכתב, וזה לא נכון. והם לא מבינים שהתורה שבכתב מתחילה לא ניתלה כדבר שלם, כדבר מלא. וככה גם כל דור ודור, אין לו עדיין את ההשגה המלאה בתורה המלאה. כמו שההתפתחות שלנו מתקדמת עם השגת חוכמת הטבע, ובד בבד עם ההשגה הרוחנית של, של, של הקבלה. כן? עכשיו, רק שנייה אחת. עכשיו, בעל הסולם דרך אגב, יש גם עוד מאמרים חדשים שבעל הסולם מתפרסמים בספר הקדמות הסולם, הוא כותב שם ממש ככה כשונו, אנשים שואלים הרי קושיה, למה התורה לא דיברה מגן עדן? ממה קורה עם הנשמה, אחרי המוות וכל מיני דברים כאלה. דרך אגב, זה היה אחד ממקורות השבע הגדולים של, של היהדות מול הנצרות. גם עם הקרים, לא קרה עם צדוקים. עם כתות אחרות, עם הצדוקים, נכון. כי מה בעצם קרה? מה שקרה זה שחכמי ישראל שמרו, לא הודיעו לעם שום דבר מזה, התורה לא כותבת מזה, ואז באו הנוצרים עם טיפה, טיפה, טיפה קלושה של, של דיבורים על גן עדן ועל מלאכים וכו'. וכל העולם נע אחריהם, כי חשבו שכל המיסטיקה וכל ה... כל ההשגות על העולמות העליונים, זה נמצא בידיהם. ואותו דבר דרך אגב קורה עם, ה, עם הקאט הפסאודו-מדעית של היום. כן. שאנשים אומרים, כן. למרות שזה לא נכון, אני ראיתי את זה מופיע בהרבה מקומות עוד לפני הנצרות. בוודאי, אבל לא מפורסמים. לא מפורסמים בקרב העם. לא, אבל העם עצמו, התורה מבחינתו עסקה רק בענייני העולם הזה. נכון. איך אתה עם החבר שלך, איך אתה עם המצוות, איך אתה... כן, להעמיד חברה מתוקנת. בסדר, אבל ממש ממש לא דיברו מהעניינים האלה של, של, של מה קורה עם הנשמה אחר כך. ודרך אגב, מסיבה גם מאוד טובה, כי אנחנו רואים שהנצרות הביאה קיפולים עצומים לעולם. ולפי דעתי גם חזר אמרו, בגלל זה הם אמרו גם, אתה יודע, לא לדרוש ברבים, מעשה מרכבה. נכון, כי מה זה יציאת מצרים? הרי במצרים, כל המיסטיקה הזאת, ודרך אגב, הרבי שלנו גם אומרת, אנשים שומעים אותנו כאן, מדברים על קבלה, מדברים על הזמן, חושבים שאנחנו מתעסקים במיסטיקה. עקרונית אנחנו לא מתעסקים במיסטיקה. כל התורת הסולם, אין בה טיפה של מיסטיקה, בעל הסולם דבר שהקבלה האמיתית אין בה מיסטיקה. אבל אנשים, אצל הרבה אנשים שלא לא יודעים מה זה קבלה, הם חושבים שקבלה זה עניינים ברוחות, בנשמות, ברקיעים, בכל מיני דברים כאלה, ולא בענייני הרוח ונשמה ועבודת השם. ואז מה שקורה זה שבאמת הרב ראשון זה אמר, זה עבודת מצרים, הדברים האלה. זה החרטומים של מצרים. זה החרטומים של מצרים, לכל צורך עניין. כן. אמר שכל מהות היהדות זה להוציא מהדברים האלה, וזה לא אומר לא לעשות בזמן. אלא, תראה, הנה, אנחנו לומדים עכשיו מדרש על אלה, מה אנחנו לומדים פה? אנחנו לומדים צריך לעבוד, צריך לעבוד את השם על מנת להשפיע, צריך לעסוק ולהתקדם מבחינה טכנולוגית. זה לא מה שאנשים מצפים למצוא במדרש על אלה בזמן, נכון? אבל צריך לפתור את הספרים, לדעת מה כתוב בהם. בכל מקרה, עוד שמיוצאת. רבי אומר, כדי להראות לאדם שאינו בעל חוכמה, ואינו ראוי לגלות לו סתרי תורה. דאמר רבי יצחק, אין מגלים סתרי תורה, אלא לאדם חכם.
וקורה ושונה בתלמודו מתקיים בידו. זאת אומרת שלפי הזוהר הקדוש בילט אין, התורה שבכתב לא מגלה את כל סדרי המציאות. לא המציאות הרוחנית, כפי שאנחנו לומדים אותה בספרי הקבלה ובזוהר, ולא את המציאות הגשמית של איך העולם מתנהל באמת, לפי המדע. לפי, יש דברים בפירוש שהתורה אומרת שהתורה שבכתב הסתירה. זאת אומרת שכמו שהתורה שבכתב הסתירה את העולמות הרוחניים, העליונים וכו', היא הסתירה את כוח המשיכה, היא הסתירה את חוקי היחסות, היא הסתירה את, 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 את חוקי הפיזיקה וכו', ונשאר לאנושות לגלות את הדברים הללו בעצמם, להתפתח, מעבר למה שמלמדים אותם בחידה, לפני 3,000 שנה. והקדוש ברוך הוא עושה את זה בכוונה תחילה. בכוונה תחילה הוא נתן לנו את התורה שבכתב באופן כזה, שעם הזמן האנושות תתפתח ותוכל לגלות דברים בעצמה. גם אמיתות רוחניות וגם אמיתות גשמיות שנוגעות למדעי הטבע. אלא אדם חכם וקורא ושונה ותלמודו מתקיים בידו, והוא ירא שמיים, הוא בקי בכל דבר. ואדם שאינו בעניין זה, וישאל על הסתרים והנעלמים שלמעלה, אמור לו מה אתה שואל? ככה שלאנשים שלא רואים לזה אפשר להגיד מה אתה שואל, כתוב בתורה כבר העולם נברא משענים, זה לא שייך לך מעבר לזה. סנה עיניך רואה, כי בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. דדע לך שלא גילתה התורה יותר. זאת אומרת, אדרבה, לא שהתורה גילתה את כל מה שאדם צריך לדעת לגבי איך נברא העולם בשני פרקים ראשונים של ספר בראשית. לא. שתדע שמתוך שזה שיש לך בסך הכל שני פרקים שכתובים בצורה סתומה לגמרי, שאי אפשר להבין ממנה, אדם בוגר לא יכול להבין ממנה שום דבר, תדע שהתורה לא גילתה אותה. ועליך מותר לגלות. עליך מותר לגלות. על ידי זה שתחקור, שתבדוק, שתשאל, שתבחן את הדברים. עוד שלך, ואם תאמר שאין סתרים בתורה, חס ושלום, תדע לך, כי על כל דבר ודבר יש תילי תילים של סודות והלכות ופירושים, שנאמר כבוצותיו טלטלים. על כל קוץ וקוץ תילי תילים. כי הדה רבן יוחנן בן זכאי, אבא אמר עליי פסוקה, בשם אשתו מהטבל בת מטרד בית מי זהב, 600 הלכות פסוקות, ולא רוצה לגלות אותם לרבי אלעזר בן ערך, ולרבי אלעזר בן הורקנוס תלמידיו, דאבי עסקי במעשי מרכבה עמו. זאת אומרת שלמרות שהתורה כתובה בצורה של הפשט, זה ברור לנו שיש בתוכה סתרי סתרים בתורה עצמה ובמציאות עצמה. ולכן לא שבן אדם מסתפק יגיד, אני למדתי את הפרשה, ואני כבר כל החוכמה מצויה בידיי, זהו, לא צריך יותר. זה ההפך מכל מהות היהדות. מהות היהדות של התלמיד חכם מצווה לחקור, ולבדוק, וללמוד. בכל מקרה, עד כאן בנוגע לדברי הזוהר הקדוש, עכשיו אנחנו יכולים להגיד, טוב, זה מדרש הנעלם, אולי לא הבנו, אולי זה לא הכוונה האמיתית. כן, מי יודע מה... בוא נראה מה אומר, מה אומר בעל הסולם בנושאים האלה. בעל הסולם כותב בשפה מדוברת, בשפה הכי ברורה שיכולה להיות. ולכן אם הוא כותב דברים דומים, אין אחרי זה שכבר שום פקפוק. בוא נראה. דבר ראשון, יש לנו הקדמה לתלמודי סוס. שנייה אחת חבר, אני רק אפתח את הספר פה. שנייה אחת. שנייה. ואז הוא כותב פה דבר מאוד מעניין. שנייה אחת, אנחנו פה נמצא את זה. הוא אומר פה שבשביל להבין את ההלכה, את ההלכה עצמה, אדם חייב לדעת את ענייני העולם הזה. ואדם שלא יודע דברים יסודיים לגבי העולם הזה, גם התורה שלו תהיה תורה משובשת. תקשיבו טוב מה הוא אומר. שנייה אחת.
שנייה אחת חברים. הנה. עוד קוף נונדלת בהקדמה לתמוד עשה ספירות. והנה הדברים האלו מספיקים לכל מעיין, שירגיש בידעתו את מהותה של חוכמת הקבלה באפס מה. וראוי שתדע שרוב מחברי ספרי הקבלה לא התקבלו בספריהם אלו כלפי מעיינים אלו, שכבר זכו לגילוי פנים ולכל ההשגות העליונות כנה. ואין לשאול אם כבר זכו להשגות, הרי הם יודעים הכל מהשגתם עצמם. ולמה להם עוד ללמוד בספרי חוכמת הקבלה מאחרים? וכאן הוא מביא את הציטוט שרצינו להביא, הוא אומר את הדבר הבא, אמנם לא מש חוכמה שעה זאת, כי זה דומה לעוסק בתורת הנגלה, ואין לו שום ידיעה בעסקי העולם הזה, בבחינת עולם שנה נפש שבעולם הזה. כמו שנתבר לי, ואינו יודע במקרה בני אדם והנהגתם לעצמם, והנהגתם עם אחרים, ואינו יודע את הבהמות, החיות והפות שבעולם הזה, וכי יעלה על דעתך שאיש כזה יהיה מסוגל להבין איזה עניין בתורה כי התחתו, כי היה מהפך העניינים שבתורה, נראה לטוב ומטוב לרע, ולא היה מוצא את ידיו ורגליו בשום דבר. תקשיבו טוב, מה אומר בעל הסולם? זה כל כך פשוט, זה כל כך ברור. הוא אומר את הדבר הבא. הוא אומר, הוא פוסק כאן, שאדם שכל ימיו עוסק אך ורק בתורה. הרי היינו יכולים להגיד, טוב, אז אנשים יכולים לקרוא פה את הזוהר ולהגיד, לא, הזוהר לא התכוון שבן אדם יחקור את המציאות וילמד את חוכמת הטבע ואת, ודברים שנוגעים לעולם הזה. הזוהר מתכוון לבן אדם שכל כולו רק בבית המדרש, יושב ולומד גמרא כל היום, והוא מתכוון לחקור בתורה, ללמוד את ההלכה, ללמוד את השולחן ערוך, ללמוד את הגמרא, ובן אדם לא צריך לצאת בכלל מבית המדרש, מה שהוא לצאת מבית המדרש, ללמוד מתמטיקה, ללמוד פיזיקה, ללמוד, לא יודע מה, ביולוגיה. כן? זה צ'ילי בלט. בעל הסולם אומר הפוך. הוא אומר, אדם שידמיין שהוא מבין משהו בהלכה, וילמד כל חייו הלכה, אבל לא ידע דברים יסודיים בנוגע להתנהלות העולם ולחוכמת הטבע, לא יהיה מסוגל להבין בתורה דבר אחד כהלכתו. הוא אומר, הוא יהפך את כל העניינים בתורה, מרע לטוב ומטוב לרע. זאת אומרת, אדם שאין לו, בדורו, שאין לו השכלה מינימלית, כללית, בסיסית, לא רק שהוא יהיה חסר מבחינת ההשכלה המדעית שלו והמשכלה שלו בחוכמת הטבע, הוא יהיה חסר, הוא יהיה חסר, גם בהלכה שלו, הלכה שלו תהיה משובשת. הנה, בעל הסולם אומר את זה פה במפורש. ועוד יותר מזה, דרך אגב, יש ציטוט שמובא בשם הגאון מווילנה, מובא בשם הגאון מווילנה באנציקלופדיה אוצר ישראל, שהגאון מווילנה מסתבר אמר, אתה יודע מה אמר הגאון מווילנה? הוא אמר שבנוגע ללימוד המתמטיקה, יש ציטוט באנציקלופדיה אוצר ישראל, דבר מדהים, שלפי הגאון מווילנה, כמה שבן אדם חסר בחוכמת המתמטיקה, ככה חסר לו בהשגת התורה. רק על הדבר הזה לדעתי הם מכירים את האוצר ישראל. יש בו דברים, אתה זוכר שהם אמרו, יש דברים שנוטים למינות. בטח, זה לא מסתדר להם. כי הם רוצים... לא מסתבר עם האסכונה. עם האסכונה, הם רוצים ממסד ששולט על מיליונים של חרדים, שומר אותם נבערים, אומר להם שמי שלומד מדע הוא צ'ילי בעלי, שמי שמשתמש באינטרנט, שאינטרנט זה דבר מכוער, וכולי וכולי, וככה, נוצר מי... יובל יוסף אמר, זה, צריך לזרוק את האייפונים. אמר שיישום מהתורה להשתמש באינטרנט. כן. נו. ואתה רואה שזה הפך תורת בעל הסולם, הנה בעל הסולם מבית פוציטים. גם הבן ישחי אמר משהו כזה. מה? שצריך ללמוד כל מיני סוגי אומנויות למשל, כאילו... בן ישחי יש לו שאלה בשאלות ותשובות, בשאלות ותשובות שלו, לגבי לימוד חוכמות. תראה, בן ישחי זה תקופה אחרת. כן, תקופה אחרת. תבין, זה... ההתפתחות הטכנולוגית שהייתה מתקופת הבן ישחי, עד ימינו, אין בכלל, העולם השתנה לבלי היכר. בכל מקרה, בעל הסולם אומר פה בפירוש, בהקדמה לתלמוד עשר ספירות, הוא אומר שאדם שאין לו יד ורגל בהשגה של איך עובד העולם, כל ההלכה שלו תהיה הפוכה, משובשת. הוא יגיד על הטוב רע ועל הרע הוא יגיד טוב. ואתה רואה את זה למעשה, אתה רואה את זה. זה כל הרעיון החרדי שהתפתח כאן במדינת ישראל, הפסאודו חרדי, שלא צריך אנגלית, ולא צריך מדע, ולא צריך מתמטיקה, ולא צריך שום השכלה בסיסית. זה פשוט חורבן, זה לא רק חורבן הדת, זה חורבן התורה.
ואז הוא אומר, זה לא יכול לצאת מזה תורה מתוקנת מדבר, ואנחנו רואים את זה. זאת אומרת, ושוב, אנחנו רואים את הרעיון הזה, שהיהדות האמיתית אמורה להיות סינתזה בין המדע לבין התורה. זה לא שני דברים שנוגדים אחד את השני. להפך, הם באים יד ביד. הגאון מוילנה אמר השם, אמר שמי שחסר לו בידיעת המתמטיקה, חסר לו בידיעת ככה, חסר לו בידיעת התורה. בואו נראה עוד מאמר. מאמר של באסר, נקרא קונטרסט לידת האנושות המאושרה. אתה יודע מה, אבל לפני שנראה את זה, בואו נראה דבר מעניין. יש פה איגרת שנקראת איגרת לקץ הימים. האיגרת הזאת היא איגרת טיפה מסתורית, כי חלקה מיוחס לרב חיים ויטל, אבל היא בעצם נכתבה לקראת שנת תרנ"ו, 1896, על ידי רב בשם הרב גולדסווייג. אבל יש פה דברי קבלה מאוד מעניינים. מצאתי את הרמזים בכתב יד. רמזים חיבר הרב הקדוש המקובל מורנו הרב חיים ויטל. זאת אומרת, תלמיד מובהק של הרב הקדוש המקובל מורנו ורבנו הרב יצחק לוריזל, האריזה. עכשיו, זה איגרת קבלה, אבל היא נכתבה, היא כביכול מבוססת על כתבים של הרב חיים ויטל, אבל נכתבה לפני קצת יותר מ-100 שנה. הוא כותב כאן שאחד הרמזים לגאולה, ותרבה הדעת, זה כתוב בדניאל. כן, הוא לוקח פסוק מדניאל, ויש פה רמזים זה מסורת מהרב חיים ויטל על פירוש של הפסוק הזה. כן, אחד מהפסוקים בספר דניאל. סתום הדברים וחתום הספר, עד את קץ, ישוטטו רבים ותרבה הדעת. זה דניאל, פרק י"ב. אז הוא אומר פה, מה זה ותרבה הדעת? כוונתו כי בעת ההיא תתרבה הבינה והמדעים יפרצו בארץ. זה הזמן שלנו. זאת אומרת, זמן ימות המשיח זה זמן שבו יפרצו המדעים בארץ, כלומר, כי לשלוט, זו תקופה שתשלוט בספירת הבינה. ובאמצעות החדשות תתייפה כל הארץ להכין לקראת יום של כל השבת. זה מה שנקרא יום שישי. ההכנות של היום השישי זה שליטת הדם שתייפה את העולם בעזרת המדעים לקראת ביאת הגאולה. הוא אומר, הוא האלף השביעי. זה די מזכיר את מה שהרב אייזנשטיין. אני כבר רוצה להביא, כן. כי ידוע לנו כי הקדוש ברוך הוא ברא העולם בעשרה מאמרות, אין מעשר ספירות וכולי, הוא אומר שזה הזמן שתשלוט ספירת הבינה. ואתה, קורא יקר, אתה נבחר להבין כי על פי החשבון, כי כל מועד 500 שנה, כי אנחנו במועד של בינה. ולכן הוא אומר, תרבה הדעת ויהיה פריחה של המדעים. והוא ממש אומר פה, הוא מנבא ממש הספר הזה, שבאמת יהיו אמצעי תחבורה, ובעזרת אמצעי התחבורה יבוא עם ישראל, חזרה לארץ ישראל וכו'. זה נכתב לפני כל מיני מדינה. כמו רב אלקלעי. עם המיתוסים. כן, הוא קצת אחרי הרב אלקלעי, האיגרת הזו בכתב. גם חזר. כן, אבל זאת איגרת מאוד מאוד מעניינת. כן. אבל הוא אומר את זה בפירוש, שההתפתחות המדעית היא סימן לגאולה. אז בואו נמשיך פה. כי זה מאוד מאוד מעניין. אז הוא אומר כאן ככה, בעל הסולם. קונטרסט לדעת האנושות המאושרה, מאמר חף, במאמרי הסולם החדשים. עוד אן. כשאנו מסתכלים באחותם של מעשה בראשית, אנו מוצאים שם כתוב בראשית ב' ג' אשר ברא אלוקים לעשות. שהמשמעות שמלאכת השם יתברך המונחת בהגדרה ארוכה לפנינו, היא נתונה לנו כדי לעשות ולהוסיף עליה. זאת אומרת, זה נכון גם ברמה הרוחנית, וזה נכון גם ברמה הגשמית. הקדוש ברוך הוא לא ברא את המציאות מושלמת. הוא ברא כדי שאנחנו נוסיף עליה. זאת אומרת, כמו שאנחנו רואים בתורה שבכתב, שהתורה שבכתב לא ניתנה שלמה. היא לא ניתנה שלמה, אי אפשר לקחת, זה הטעות של הקראים. אי אפשר לקחת את התורה שבכתב ולהגיד, אני מבין כל מה שכתוב פה. צריך לברר את הדברים. וזה באו חז"ל. ובררו, ולבנו, ואחר כך ראשונים ואחרונים וכולי וכולי, כן? ואותו דבר גם בחוכמת הטבע. הקדוש ברוך הוא הניח אותנו כאן, את האנושות בעולם, לפני אלפי שנים. ואומר, תסתדרו. כן. תסתדרו. והוא לא ברור לנו עולם מושלם של גן עדן. האנושות הייתה צריכה לעבוד קשה בשביל לפתח מכוניות, וכלי כתיבה, ולחם, ומכונות, ומטוסים, ומחשבים, וסמארטפונים, וכל הדברים האלה, אנחנו הרווחנו את זה. זה מה שנקרא שברא אלוקים לעשות.
העשייה הזאת כשלעצמה היא מבורכת, בדיוק. מקום, זה בדיוק מה שנקרא השפעה. למה? כי כל הקבלה מבוססת על הרעיון של נעמה דחיסופה. הקדוש ברוך הוא מלכתחילה נתן לנו את המקום הזה לעבודה. מקום שאנחנו נוכל לעבוד ולחקור ולגלות ולהתפתח, כי האנושות בעצמה רוצה בזה, היא לא רוצה לקבל את כל הדברים הקדמות להתחילה. וזה עיקרון יסוד של הקבלה. ולכן כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, הוא לא גילה לנו את כל רזי הבריאה בתורה. בכוונה הוא כתב אותה בצורה מוסתרת. שלא יהיה כתוב לנו, בראשית, יש חוצות מאוד מפורסמות, בכנסים מדעיים רואים את זה הרבה. שהרי כתוב, יהי אור, נכון? אז יש הרבה פיזיקאים שמסתובבים עם חוצה כזאת, שכתוב, let there be light. אתה רואה את זה המון באוניברסיטאות וזה, ואז על החוצה יש כיתוב של משוואות מקסוול. מה זה משוואות מקסוול? זה משוואות הגלים שמתארות את ההתפשטות של גלים אלקטרומגנטיים, כאילו של גלים באור וכו'. אז הם כאילו צוחקים, זה היה אמור להיות כתוב בתורה לתרבילאי. עכשיו, מה שהם לא מבינים זה שאם הקדוש ברוך הוא היה כותב, נגיד, את משוואות מקסוול בפרק א' של בראשית, מקסוול לא היה מגלה אותם. ולכן זה היה בבחינת נעמה דחיסופה, זה היה מתנת חינה. ואנחנו לא הייתם יכולים להעריך את זה כמו שאתם מעריכים את העובדה שזה התגלה על ידי חוקר אנושי. בגלל זה כתוב, אם מי אתה בשותפה? הקדוש ברוך הוא נתן לאדם להיות שותפים במעשה בראשית, לגלות ולחקור את הדברים, והדבר הזה דבר קדוש. אתה מבין? זאת אומרת, זה לא כפירה, זה לא דבר כפירה שהפיזיקאים באים וכותבים, let there be light, ויש משוואות מקסוול, הם חושבים, אנחנו כופרים בתורה, לנו יש גרסה יותר טובה. לא! הקדוש ברוך הוא עושה לכם טובה שאתם תוכלו לגלות את זה. אם הוא היה כותב את זה בתורה מלכתחילה, לא הייתם יכולים לגלות את זה. כן. אתה מבין? אז הוא כותב פה שבמשמעות שמתארת השם יתברך המובחת בבריאה הנוכחה לפנינו, היא נתונה לנו כדי לעלות ולעשות ולהוסיף עליה. ראיתי לפני כמה ימים בפייסבוק, היה פה איזה מישהו שכתב, חז"ל הוסיפו את המצווה של הדלקת נרות. זה לא מהתורה, זה עבודה זרה. וזה מראה לך שאנשים האלה הם בורים מהמרצות, הם לא מבינים. נכון, בוודאי שיש תוספות. הרי גם כשהקדוש ברוך הוא ברא אותנו בעולם הזה, אתה יכול להמשיך ללכת כמו בג'ונגל, ערום והריה, ועם תחתוני טנגה, כמו בג'ונגלים, ולא להוסיף שום דבר, לא יהיה לך בגדים, לא יהיה לך מכוניות, לא יהיה לך שום דבר, אז מה זה כך אתה רוצה לחיות? כן. מי שרוצה להתבסס על התורה שבכתב, או להתבסס רק על האופן שבו הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לפני 1,000 שנים, וככה גם החרדים, הם רוצים לחיות כמו לפני 1,000 שנים, ולהגיד על כל דבר שהתפתח, מכוער, שליבה עליה. זה פרימיטיביות. זה הבנה לא נכונה של התורה, ואתה רואה שזה נוגד את הזוהר. זה לא סתם שהם מתנגדים ללמוד את הזוהר כזאת. למה הם מתנגדים? כי הם יודעים שאלה כבר שהם ימצאו שם. אז הוא אומר, כי אם לא כן, הרי המילה לעשות מיותרה, לגמרי, וריקנית מכל תוכן. מה זה ברא אלוהים לעשות? שברא אלוהים לעשות? הרי כתוב זה ביום שבת. אז מי עושה? הרי הוא נח עכשיו, אז מה זה לעשות? אין עשייה ביום שבת. נו, אז מי עושה? אנחנו עושים. והיה לו לומר, כי בו שבת מקום לחתו אשר ברא אלוקים. מה זה ברא אלוקים לעשות? זה תרתי דיסתרי, הוא נח. כן. אז מי עושה? אז בזמן שהוא נח, אנחנו צריכים לעשות. זאת אומרת, העולם הזה כשלעצמו הוא השבת. ולכן אתה מבין מה זה השבת הכללית. השבת הכללית שכשהנה אדם יבינו, שבעצם המהות של מה שאנחנו עושים כאן, העבודה שאנחנו עושים כאן, היא השבת. היא השבת. ועל מה נדבקה ונספה כאן המילה לעשות? אלא בהכרח שמקרא זה מלמדנו כל שיעור המנחה שהניח השם יתברך בעבריה. הוא נח ואנחנו צריכים לעבוד בגלל. איננו פחות ואיננו יותר משיעור מדויק כדי לעשות מעצמנו את השלמתה והתפתחותה. זאת אומרת, עלינו מוטל לפתח את הבריאה. לא נשאר כמו שהיינו להחזיר עטרה ליושנה, מה שנקרא, ולחזור לאיך שהיינו לפני הרבה שנים. בדיוק. וכל מיני דברים. עד רבה, ההתפתחות הזאת היא התפתחות קדושה. זה רצון השם. בדיוק. ובאמת, כל התפתחותנו בהבריאה ההיא, איננה רק התחקות אחרי. זאת אומרת, הוא אומר, איך אנחנו מתפתחים? איך מתפתח המדע? איך מתפתח הטכנולוגיה? אנחנו מתבונן, אנחנו בעצם תלמידים של השם. אנחנו מסתכלים על הטבע, ודרך ההסתכלות שלנו על הטבע מפתחים את הטכנולוגיה שלנו. וזה נכון בכל דבר, גם במדע. אנחנו לומדים מהבריאה ומנסים לחקות את הבריאה, ועל בסיס
מה שקיים כבר בבריאה, אנחנו מקבלים השראה מבורא עולם, ודרך ככה מפתחים את ההתפתחויות הטכנולוגיות שלנו. למשל, מטוס. איך האחים ראי באו לרעיון של מטוס? הם הסתכלו על ציפורים. ואמרו, אם ציפורים יכולות לעוף, גם בני אדם אמורים להיות מסוגלים לעוף. כן. נכון? וככה זה כל ההתפתחויות המדעיות מתחילות מהסתכלות על דוגמאות שאנחנו רואים בטבע, וחיקוי של הדברים האלה. אפילו עם הרעיון של ספירה. איך התפתח שבני אדם יודעים לספור? 1, 2, 3. מסתכלים על עצמאות, 1, 2, 3. תפוזים, 1, 2, 3. ואז מבינים שיש רעיון אבסטרקטי, מספר, ולאט לאט מתחילים לפתח דוגמאות יותר ויותר ויותר מתקדמות. אבל הכל מתחיל, הכל זה יסודות שעליהם נבנה, מהבריאה עצמה, אנחנו לומדים ואנחנו מתפתחים וחוקרים. וככה מפתחים את הטכנולוגיה שם, וככה גם מפתחים את האמונות, את ההבנות הדתיות שלנו. כן? כן. ממעשיך הקרנו לך. וזה מה שנקרא, מבשרי אחרי אלוקה. אתה יודע, יש את המונח הזה בקבלה, מבשרי אחרי אלוקה, זה כתוב באיוב, כן? אבל המשמעות האמיתית של זה, זה שמהמציאות עצמה מתפתחת ההתפתחות הטכנולוגית המדעית. לומדים מהמעשים של הבורא, ודרך המעשים של הבורא, תוך ניסיון לחכות אותם, מתפתחים מבחינת הטכנולוגית. ככה עובד השכל האנושי. למשל, הוא נותן דוגמה. כי כל טעם ויופי הצבעים שאנו מתקנים ומחדשים, אינם אלא התחבקות אחר הצבעים מלאי טעם שאנו מוצאים אותם בפרחים. הוא אומר, כל האומנות, כל הציור, כל הטיסוי, כל הדברים האלה, זה האומנים מסתכלים על הצבעים בטבע ומנסים לשחזר אותם. ואותו דבר גם בעלי האומנות. ומאין יודע הנגר לעשות שולחן בין דלת רגליים? אם לא, שהתחקה אחר מלאכת השם שעשה בריאות עומדים על ארבע. שולחן, הצורה שלנו של שולחן, בא פסיכולוגי, מהרעיון שהנגרים הקדמונים ראו שיש בעלי חיות עם ארבע רגליים, והם עשו שולחן עם ארבע רגליים. כן. וכמובן, ואז אני נותן דוגמאות מאוד בסיסיות, אבל זה מתפתח ככה, הלאה, והלאה, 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 ו... זה מתפתח לרבדים... בדיוק, יותר ויותר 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 עמוקים. שכלול על שכלול על שכלול על שכלול. בסופו של דבר, היסודות שעליהם עומדת כל ההבנה המדעית שלנו, זה להתבונן בבריאה ולנסות לחכות אותה. דרך אגב, אני כבר אגיד לך, יש דבר מאוד מעניין. או מאין יודע הנגר לעשות את השלסר, מנעולים שבית עצים זה בזה, אם לא שהתחקה בעברי הגוף, המלוכדים זה בזה, והלך ותיקן את הצו בדוגמתם. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא בבריאה, וגם בתורה דרך אגב, השאיר לנו את המינימום ההכרחי, משהו שאנחנו נגלה דברים בעצמם. דרך אגב, כל הרעיון הזה, ההשראה, למפץ הגדול. עם כל זה שאנשים, הפיזיקאים וזה, הם... מתלהבים מזה. הם לא, לא, זה, יש ממה להתלהב, אבל הם רואים בזה ככפירה בסיפור הבריאה. אבל אם תחשב על זה, ההשראה, שיש איזה רגע של מפץ, בא כמובן מהתורה. ברא בו העולם, ואת השולחן יצר בן אדם. עכשיו, דרך אגב, זה מאוד מאוד מעניין. יש משפט מעניין, שאמר אותו אחד מגדולי המתמטיקאים במאה ה-20, אבות המדעי המחשב, וגם מי שפיצח את הקוד האניגמה של הנאצים, היה אדם מאוד מאוד חשוב, שם אלן טורינג. גם היה הומוסקסואל, הוא מת באופן טרגי, אדם גדול מאוד. יש לו ציטוט מאוד מפורסם, שמביע את הרעיון הזה, אני רק אנסה למצוא את זה, בוא נראה. ננסה למצוא את זה. תקשיב טוב, זה ציטוט, אני לא יודע עד כמה יבינו את העומק של הדברים, אבל הוא אומר דבר כזה, ממש נכנסה ברוח הקודש. הוא אומר את הדבר הבא, Science is a differential equation, Religion is a boundary condition.
למה הכוונה? יש במתמטיקה ובפיזיקה דבר שנקרא משוואות דיפרנציאליות. משוואות דיפרנציאליות זה דבר שבעזרתו אנחנו מתארים את ההתפתחות של תהליכים. אוקיי. אוקיי? עכשיו, בשביל למצוא פתרון של משוואה כזאת, אתה צריך לתת תנאי התחלה. אתה צריך לתת את הנקודה שממנו הדבר הזה מתחיל. ואם אתה יודע מאיפה הדבר הזה מתחיל, אתה יכול לחזות את כל ההתפתחות העתידית של הדברים. עכשיו, תקשיב טוב מה הוא אומר. אתה יודע כמה שזה קרוב למה שאנחנו אומרים כאן. אוקיי. הוא אומר, science is a differential equation. And religion is the starting, is the initial solution. זאת אומרת, מה הוא אומר? הוא אומר בדיוק מה שאנחנו רואים כאן. הקדוש ברוך הוא נתן את התורה כתנאי התחלה. אוקיי. הוא הניח את העולם, ככה. את העולם עם התורה, ונתן לנו את השכל הישר ללמוד. יצר לנו מציאות, ונתן לאנושות את השכל ללמוד. ואז, כל ההתפתחות של האנושות, ממש כמו משמע דיפרנציאלי, רצה על זה שקיבלנו כתנאי התחלה את התורה, ואת המציאות, אנחנו מחכים את זה, ומתפתחים בעברת המדע. הלאה והלאה והלאה. זה דבר מדהים איך שהציטוט, אני לא יודע עד כמה יש אנשים שמבינים עד כמה הציטוט הזה הוא אמיתי. כי אנשים לא נוטים לייחס לאלן טורינג, כן, מהגאון, מחשבים, אבל לא נוטים לייחס לו תובנות תיאולוגיות מעמיקות. אני חושב שרוב האנשים חושבים שהדברים שנאמר פה הם כפירה, הם לא כפירה בכלל, הם באמת לאמיתה. דבר מאוד מעניין. וכן הולכים בני אדם, תראה איך זה מסתדר עם המדרש הנעלם, של אמן, זה בעצם פירוש על אותו מדרש הנעלם. שלמדנו עכשיו. וכן הולכים בני אדם ומסתכלים ולומדים היטב להבין את המציאות הארוכה לעינינו בתכלית הטעם והיופי. זאת אומרת, לא רק שהמחקר של המציאות הוא לא כפירה, אדרבה, הוא מצווה. זה יופי, זה נהדר, זה מטרת קיומו של המין האנושי. ליהנות מהחדווה של לחקור ולגלות. ודרך אגב, אנשים חושבים, אבל הרב נחמן אמר להיזהר מחקירות. זה בגלל שאנשים לא לומדים כמו שצריך, הם לא יודעים בכלל, הם לא יודעים את ההקשר של הדברים. הרב נחמן הזהיר לא מחקירות מדעיות, הוא הזהיר מחקירות פילוסופיות, זה לא אותו דבר. מחקירות פילוסופיות באמונה. אבל גם הרב נחמן בליקוטי הלכות, כותב שההתפתחות האנושית היא מבורכת. הוא כותב את זה, ההתפתחות המדעית, הטכנולוגית, שאנשים מייצרים כלים, מייצרים דברים, זה התפתחות מבורכת. פשוט היום, במציאות שלנו, אנחנו משתמשים במילה מחקר להרבה מאוד דברים שונים. וזה לא הכל, מה שכתוב בתורה מחקר, הכוונה מחקר שנגיד אדם יושב ומייצר כלים שבעזרתם בני אדם, החיים שלהם נהיים יותר טובים. זה לא נקרא מחקר שהרב נחמן אמר להיזהר מחקירות. כן. והם לא יודעים את זה, הם לא מבדילים את זה. זה על ענייני אמונה. נכון. ואחר כך כשמבינים אותה, הם מתחכים לעשות דוגמתה. והדוגמה הזאת נעשית בסיס לדוגמה אחרת. עד שכבר בראו, תקשיב טוב, אומר, בני אדם בראו, בראו בני אדם, עולם נאה ורחב מאוד, נאה. ויש לנו רבנים ראשיים שאומרים על האינטרנט, זה דבר מכוער. גיוולד. גיוולד, שטיליבאלה וכו'. כן. נו, הבדל בין אור לחושך, בין גן עדן לגיהנום. כן. כי בראו כנפיים לאדם, שיוכל לפרוח בהם מקצה העולם עד קצר. הוא משבח את זה. ממש כאילו עשו את בני אדם כמלאכים, בעזרת המטוסים. בעל הסבם, משבח. כן. וגם אוזניים תקנו להם, לשמוע מסוף העולם עד סופו. בקיצור, כל הצלחתנו מוצאות לפנינו בהבריאה והמציאות כמות שהיא. ולא חסר לנו אלא להתחקות אחריה ולעשות. זאת אומרת שבני אדם, הקדוש ברוך הוא נתן להם רמזים. גם בתורה שבכתב וגם במציאות כש... וזה מה זה נקרא תלמיד חכם? מי שלומד מהחכם. ומי זה החכם? בורא עולם זה החכם. ולכן מי שלומדים מבורא עולם, הם נחשבים תלמידי חכמים. עכשיו בוא תראה רק דבר אחד מדהים, זה מה שרצינו מרב איזנשטיין. הוא מדבר על שבת לעתיד. הוא אומר, לעתיד לבוא, כאשר יכירו כל יושבי תבל באדון כל. כל מה שצריך זה להגדיר את הדברים בצורה נכונה, את התורה בצורה נכונה, אבל זה יכול להיות שרוב באי העולם בכלל לא מתנגדים ליהדות. לא מתנגדים לאמת. והיה השם למלך על כל הארץ, מולכת האדם תשבט, ואיתם שיבוד גלויות, זה נגיע שבת לעתיד, השבת הגלובלית. אז ישמעו כל בני האדם את יום השבת. כי ברא אלו אשר ברא אלו, כאילו לעשות, זה בדיוק מה, בעצם להבין שזה מה שאנחנו עושים כאן גם ככה. יום שכולו שבת הוא מנוחה לכל בני העולם, כי יהיה לנו, אנחנו נוכל ליהנות מהטכנולוגיה שלנו, מההתפתחות שלנו,
לחגוג את זה בחדווה, ולא להפוך את זה לשעבוד. כן. העת ההיא ראה הנביא בחיזיון, והיה יום אחד הוא יוודא להשם, לא יום ולא לילה. והיה לעת ערב יהיה אור, זכר י' ד', כי בכל ששת ימי המעשה נאמר, ויהי ערב ויהי בוקר, מפני שנעשה בהם מלאכה. אבל ביום השבת שלא נעשה בו מלאכה, לא נאמר ויהי ערב ויהי בוקר, והוא יהיה שמור לדור אחרון, דור שלנו. יום שבת לעתיד, לבוא שנאמר בו והיה לעת ערב יהי אור, לכל בני אדם בבוא גואל צדק בנורא בימינו אמן. היום, עם התפתחות הטכנולוגית שיש לנו, אנחנו יכולים להציע שלום ושגשוג ואחווה ורעות ושפע לכל באי עולם, אוכל לכולם ובלי שעבוד. רק ברגע שהאנושות תשתחרר מהצורך לשעבד את עצמה בעזרת הטכנולוגית שפיתחנו. וזה, יש אחריות גדולה לעם ישראל להסביר את הדברים האלה. בכל מקרה, ישר כוח לכולם חברים, המשך ערב נעים לכולם, שכל טוב לכולם.